ברוכים הבאים, הרב דוקטור דניאל הרטמן, נשיא מכון הרטמן. הורים, תלמידים ותלמידות של בתי הספר, מורים ואורחים יקרים, כולכם ברוכים. משמח ומרגש לראות את כולכם כאן עמנו בערב החגיגי השנתי הראשון, המשותף למדרשיית הבנות ולבית הספר לבנים. אנו מציינים בסיפוק וגאווה את זכייתנו בפרס החינוך הארצי לשנת תשס"ט. אנחנו צריכים לנצח במלחמת תרבות רעיונית. והשאלה היא אם הציונות הדתית תוכל לשרוד בתפקיד הזה. אני מקווה שהערב תהנו, אבל אני מקווה שאתם תפנימו את המסרים האלו, ושכולנו נוכל להתברך מהעבודה המשותפת ביחד, ודרכנו עם ישראל גם יתברך. תודה רבה לכולנו. ערב טוב למכון שלום הרטמן. יש מצב רוח? Thank you.